פרק י"ט. ויהי כשמוע המלך חזקיהו, ויקרע את בגדיו, ויתכס בשק, ויבוא בית אדוני. וישלח את אליקים אשר על הבית, ושבנה הסופר, ואת זקני הכהנים, מתכסים בשקים, אל ישעיהו הנביא בן אמוץ. ויאמרו אליו, כה אמר חזקיהו, יום צרה ותוכחה ונאצה היום הזה, כי באו בנים עד משבר, וכוח אין ללידה. אולי ישמע אדוני אלוהיך את כל דברי רב שקה, אשר שלחו מלך אשור אדוניו לחרף אלוהים חי, והוכיח בדברים אשר שמע אדוני אלוהיך, ונשאת תפילה בעד השארית הנמצאה. ויבואו עבדי המלך חזקיהו אל ישעיהו, ויאמר להם ישעיהו, כה תאמרון אל אדוניכם, כה אמר אדוני, אל תירא מפני הדברים אשר שמעת, אשר גדפו נערי מלך אשור אותי. הנני נותן בו רוח, ושמע שמועה, ושב לארצו, והפלטיב בחרב בארצו. וישוב רב שקה, וימצא את מלך אשור נלחם על לבנה, כי שמע כי נסע מלכיש. וישמע אל תרהק המלך כוש לאמור, הנה יצא להילחם איתך, וישוב וישלח מלאכים אל חזקיהו לאמור, כה תאמרון אל חזקיהו מלך יהודה לאמור, אל ישיעך אלוהיך אשר אתה בוטח בו לאמור, לא תינתן ירושלים ביד מלך אשור. הנה אתה שמעת את אשר עשו מלכי אשור לכל הארצות להחרימם, ואתה תנצל? ההצילו אותם אלוהי הגויים אשר שיחתו אבותי, את גוזן ואת חרן ורצף ובני עדן אשר בתלסר? היום מלך חמת ומלך ארפד ומלך לעיר ספרויים, הנע ועדווה. ויקח חזקיהו את הספרים מיד המלאכים, ויקראם, ויעל בית אדוני, ויפרסהו חזקיהו לפני אדוני. ויתפלל חזקיהו לפני אדוני, ויאמר, אדוני אלוהי ישראל יושב הקרובים, אתה הוא האלוהים לבדך, לכל ממלכות הארץ, אתה עשית את השמיים ואת הארץ. הטה אדוני אוזנך ושמע, פקח אדוני עיניך וראה, ושמע את דברי סנחריב אשר שלחו לחרף אלוהים חי. אמנם אדוני החריפו מלכי אשור את הגויים ואת ארצם, ונתנו את אלוהיהם באש, כי לא אלוהים המה, כי אם מעשה ידי אדם, עץ ואבן ויאבדום. ועתה אדוני אלוהינו הושיענו נא מידו, וידעו כל ממלכות הארץ כי אתה אדוני אלוהים לבדיך. וישלח ישעיהו בן אמוץ אל חזקיהו לאמור, כה אמר אדוני אלוהי ישראל, אשר התפללת אלי אל סנחריב מלך אשור שמעתי. זה הדבר אשר דיבר אדוני עליו, בזה לך, לעגה לך בתולת בת ציון, אחריך ראש הניעה בת ירושלים. את מי חרפת וגידפת? ועל מי הרימות הכל ותישא מרום עיניך על קדוש ישראל? ביד מלאכיך חרפת אדוני, ותאמר, ברוב רכבי אני עליתי, מרום הרים ירקתי לבנון, ואחרות קומת ארזיו מבחור בראשיו,
ואבואה מלון קיצו, יער כרמלו. אני קרתי ושתיתי מים זרים, ואחריב וכף פעמי כל יאורי מצור. הלא שמעת למרחוק אותה עשיתי, למימי קדם ויצרתיה, עתה הבאותיה, ותהי לשות גלים ניצים, ערים בצורות. ויושביהן קיצרי יד, חטו ויבושו, היו עשב שדה וירק דשא, חציר גגות ושדפה לפני קמה. ושבתך וצאתך ובואך ידעתי, ואת התרגזך אלי, יען התרגזך אלי, ושעננך עלה ואוזני, ושמתי חחי ואפיך, ומתגי בשפתיך, והשיבותיך בדרך אשר באת בה. וזה לך האות, אכול השנה ספיח, ובשנה השנית סחיש, ובשנה השלישית זרעו וקיצרו וניטעו חרמים, ואיכלו פריים. ויאספה פלטת בית יהודה הנשארה שורש למטה, ועשה פרי למעלה. כי מירושלים תצא שארית, ופלטה מהר ציון, קנאת אדוני צבאות תעשה זאת. לכן כה אמר אדוני אל מלך אשור, לא יבוא אל העיר הזאת, ולא יורה שם חץ, ולא יקדמנה מגן, ולא ישפוך עליה סוללה. בדרך אשר יבוא, בה ישוב, ואל העיר הזאת לא יבוא נאום אדוני. וגנותי אל העיר הזאת להושיעה, למעני ולמען דוד עבדי. ויהי בלילה ההוא, ויצא מלאך אדוני, וייך במחנה אשור 185,000, וישכימו בבוקר, והנה כולם פגרים מתים. וייסע, וילך, וישוב סנחריב מלך אשור, וישב בנינווה. ויהי הוא משתחווה בית נשרוך אלוהיו, ואדרם מלך ושר עצר בניו היכוהו בחרב, והמה נמלטו ארץ אררת, וימלוך עשר חדון בנו תחתיו.